כאן באולפן, כאמור, יש הפרקליטות לשעבר, מי שהיה בתיק אולמרט, תיקי אולמרט, אפשר לומר, שם. כבר נכון? בין הישר, היום אתה פרקליט עצמאי, אבל לא בפרקליטות, נכון? סנגור פרטי. סנגור פרטי, כמובן, וגם ציון אמיר מצטרף אלינו מבחוץ, הוא לא כאן איתנו באולפן. בוקר טוב, ציון אמיר. שלום, בוקר טוב, אכילה ואלכסנדרה. תודה רבה, גם אורי קורפ כאן לצידנו. אז קודם כל נתחיל עם נציג הפרקליטות לשעבר. אתה שומע את הדברים האלה, אתה לא מופתע, כי כבר, מה שנקרא, שמעת אותם בעבר. קודם כל, לא נתנו לנו תמונה של התשתית הראייתית באופן המקרה. קבלים כל... כן, יש הדלפות, כולל אחת הבוקר. ראיתי באתר מפורסם וויינט מסמך זהב, שאנחנו צריכים לראות בדיוק מה אומר ולא אומר. אבל תראו, באופן אמיתי, וזה הקושי, אמר כאן ציון בצדק, שהוא היה מייעץ לנתניהו, לא לתקוף, לא לעשות דברים אחרים, ולהסביר וכולי, ולהגיד, אין ראיות לשוחד, יש ראיות, כלומר, היו דברים אחרים, אתם לא מפרשים נכון את העובדות, יש הרבה מה לומר. אתה היית מגיש כתב אישום על סמך המידע שיש בידיך, המידע שפורסם, היית מגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה? אני קודם כל לא הייתי עונה על השאלה הזאת פעמיים, גם אם היה את כל המידע בפניי, אני חושב שלא הייתי ממהר עכשיו לענות על השאלה הזאת, אבל כיוון שאין את כל המידע בפניי, אז בוודאי אני לא יכול לענות על השאלה הזאת. אני רוצה להתייחס להערה האחרונה של ציון, שהוא אמר שהוא היה מייעץ לו כך ואחרת. תראו, אני מבין את הלחץ שנמצא בו אדם שצא בחקירה. בנימין נתניהו היום אדם, הוא אזרח מודאג ובצדק. אבל צריך לזכור, עומדת לו עדיין חזקת החפות, ואני אומר לכם, לסנגורים, יש פה הרבה מה לעשות בתיק הזה. שאלתי כרגע שלמתי מגיש תו אישום. הדבר הזה צריך ללמד, אבל אני כבר אומר לך, כרגע יש שחקן אחד על המגרש. נכון. הפרקליטות והמשטרה. כלומר, שחקן הזה... של מערכת אכיפת החוק. השחקנים האחרים עוד לא נכנסו כאן למשחק. וזה מאוד מאוד מוקדם לומר מה יהיה כאן, ולכן אני חושב שהיה צריך להתמקד, כמו שאמרו כאן, בעניינים עצמם, ולא במה שנקרא התקפות על המערכת, שבעיניי, אני יודע, אני לא חושב שהם מקדמו צד אחד, ואני כן בטוח שהם פוגעות בציבור. שאלה אחרונה שאני רוצה לשאול אותך לפני שניפרד, אורי קורב. היית איש מערכת, יש המון טענות על כך שישנה מריחה מצד היועץ המשפטי לממשלה בתיק הזה. ועכשיו שמענו בשבוע שעבר שהוקם צוות איפכא מסתברא. כמי שהיה בפנים ועבר תיק או שניים בחייו, האם המנגנון הזה של איפכא מסתברא הוא קיים, הוא מקובל, הוא מוכר, או שזה משהו שאתה אומר, בוא נע, צריך לחשוד במה שקורה שם. קודם כל, אני לא אומר לחשוד או לא לחשוד, אני אענה על השאלה ככה. קודם כל, המנגנון של איפכא מסתברא קיים בדרך כלל בתוך התבצעים עצמם. לא במובן של איפכא מסתברא, אלא שבודקים את התיק, בודקים מה יש לנו ומה, איזה בעיות יש לנו, וזה עולה, ויכול להיות... כלומר, לא צוות חדש. יכולים להיות, נכון, לא, בדרך כלל לא צוות חדש, אלא ויכוחים מתוך הצוותים, אבל צריך לזכור שיש כאן הרבה מאוד צוותים. יש את הצוות של הפרקליטות המלווה, שהיא לא הפרקליטות הראשונה שמטפלת בעניין הזה. יש את פרקליט המדינה שיושב עם, בעצם אנשה, ונכנסים אנשים כל הזמן לדבר הזה. וכמו שאמרתי, בעניין הזה, הדבר האחרון שחסר כאן זה אנשים. אבל, אתה אומר, צוות איפכא מסתברא. אומרים שהצוות הזה הוא לא צוות איפכא מסתברא. ממש אומרים, זה לא הקמנו צוות איפכא מסתברא, הבאנו עוד אנשים. ואז נשאלת השאלה, למה בשלבים כל כך מאוחרים מוצאים לנכון להביא עוד אנשים? בעיניי זאת טעות מקצועית. וגם האופן שבו נבנה הצוות הזה הוא גם בעיה ותקלה בעיניי, כי זה מישהי מהייעוץ המשפטי שעובדת עם פרקליטים תחת הייעוץ המשפטי. זה מין ייצור כלאיים שאני לא חושב שאומר... לא מקובל, בקיצור. ככה זה לא מקובל. ההתנהלות הזאת היא בוודאי חריגה. חריגה. רשמנו לפנינו אורי קורב, כמובן עורך הדין, תודה רבה לך אדוני שהגעת אלינו.